בסרטון הקודם, שהתחלנו להתעסק עם פוזיציות ועיצבויים על הצוואר של אהוד, אנחנו מתקדמים היום. אם פספסתם את הסרטון הראשון, אתם מוזמנים לחזור ולצפות בו, ועל הדרך להירשם לערוץ, וככה תשארו מעודכנים. אז פעם שעברה למדנו את הפוזיציות מהראשונה עד השישית, אבל הטיפוס במעלה הצוואר הוא יכול לעשות ביותר מצורת עצבוע אחת. מה שמכתיב את הצורה הנכונה זה פשוט מאוד המשפט המוזיקלי שאותו אתם רוצים לנגן. אנחנו בעצם צריכים לתכנן מראש את העצבוע של כל משפט לפי המנעד והצורה שלו. את העיקרון הפשוט הזה, התרגיל הזה בא ללמד. אז הפעם ניקח את הסולם של האג'אם על דו או דו מז'ור. אנחנו מנגנים משפט שהולך ומתרחב. בהתחלה הוא יהיה שלושה צלילים ואז ארבעה וחמישה וכן הלאה עד שנכסה אוקטבה שלמה. ונראה איך זה משפיע על העצבוע, כל מנעד כזה.